מה קורה גייז? אני שומע את הלחשושים, אני שומע את המחשבות שלכם עד לפה. אני יודע. תאמרו לעצמכם, למה באנו להופעה של מגייבר? למה איגל בשן חזר מהמתים לעשות סטנדאפ? מה? הורי מוזיקאי, מה קשור? למה צ'אק נוריס נטש את הלחימה? ומספר לנו בדיחות. איך השיער? מי אוהב את השיער במחיאות כפיים? מי אוהב? וואה, עדינים. מי לא אוהב את השיער במחיאות כפיים? שנאה זה תמיד יותר חזק. האמת, איך הכל התחיל? אני בן 40, חבר'ה. אני בן 40. כן, תודה רבה, תודה רבה. באתי לספה, אמרתי לו, תעשה לי תספורת של משבר. וזה משקע. האמת שלא הייתי במשבר לפני התספורת. איך שהסתכלתי במראה בסוף התספורת? אמרתי, אוקיי, אני בדיכאון. גם יש לי, אני מתלהב משיער, כי בוא נה, יש לי, אני בן 40, תראה את השיער, אחי. תראה את השיער, אחי. תראה מה קורה פה, אחי, בן 40. אני כל החיים שלי חרד מהקרחה. כל החיים, כולם במשפחה שלי קרחים, אבא שלי קרח, אח שלי קרח, אחותי קרחת. כולם אצלנו קרחים, חבר'ה. המצב קשה, אני אומר לך, אני כל החיים שלי חרד מהקרחה, זה פחד אלוהים להקריח. אין, גברים, נכון? בכמה אתה, אדוני? אני מרגיש כאילו אנו בדייט. 30. אתה נראה לי, אתה בזו, תראה, אתה דומה לאבא שלי. שניכם קרחים. אתה חמוד וחייכן גמור. אבא שלי הוא בן 69. בן כמה אתה? 69? בול? אבא? אתה קורא גם טלפון. הוא גם שוקל לענות. הנה, הוא גם לא יודע איך. כאילו פעם ראשונה שיסתכל על המכשיר הזה, מה? תסתכל לצד השני גם. אבא, זה הצד השני, חמוד, מה שמך? עמי, נעים מאוד, אני עופר. לאבא שלי קוראים יוסי. סתם שתדע, עמי. אז אבא שלי קרח, גם עמי. עכשיו, גברים זה אין, תמיד חרדים מהקרח. גברים גם, בגלל זה תמיד יש להם תירוץ, נכון? אף פעם לא מודים בזה. אתה בא לחבר שלך, מה זה, אתה מקריח? אני? חס וחלילה, יש לי סרטן. ממש לא כמו האפסים האלה שמקריחים, יש לי גידול ממאיר, חביבי. יש לי גידול ממאיר שגורם לי לקיטון שערי, ממש ממש לא מקריח. פחד אלוהים, אני גם שמתי מלא חומרים כשהייתי ילד, בגלל זה אני מודאג. אני שמתי חמר בשיער, חבר'ה, יש חמר, מישהו פה פעם שם חמר? שמת חמר, אחי? שמתי את החמר, יצאתי לבלות, חזרתי לישון, בבוקר קמתי עם קד. הרגשתי כאן באתיופיה, הולך להציא מים מהברז עכשיו, מהבאר. זוועה, איזה חומרים, אלוהים. עכשיו, כל הבית שהיו שערות, באמת, לא נעים, כל הבית שערות. עכשיו, מה בן אדם נורמלי שרואה שערות בכל פינה עושה? מנקה. נכון, מה אני עשיתי? הבאתי חתול. שיהיה לי תירוץ. אני מאשים את החתול, באמת. השיער הזה, באים לך ואומרים, מה זה? אתה מקריח? לא. מה זה, יש לך סרטן? לא, יש לי חתול. זה גם הקול של החתול. בקיצור, עכשיו, החתול שלי הוא רע. בוא נה, חתול זה חיה רעה. למי יש פה חתול? הוא רע? כן? בוא נה, החתול זה כזה רע. נכון תמיד בסרטים, הרע מלטף את החתול? נכון, החתול שלי הוא כל כך רע, שהוא יש לו חתול משלו, שהוא מלטף. מרוב הרוע שלו, איזה חתול רע. רק קוראים לי יותר להקריח. עכשיו, תדעו לכם, סתם שתדע, עמי, אני אתן לך עובדה. אני לא יודע, אתה מגלח את השיער או שאין לך בכלל יותר שיער? יש לך פה שיער? זהו, כי גברים תמיד שימו לב מקריחים פה ופה לא. למה? אמיתי, חבר'ה, אני אתן לך גם, ההופעות שלי זה גם מידע. פה זה שיער, זה שיער ראש וזה שיער גוף. אמיתי. באמת, בגלל זה לגברים לא מקריחים פה. אז אני, כדי לבלבל את המערכת, לפעמים אני הולך ככה. שהגוף לא ידע... לא ידע מה קורה. בקיצור, פחד אלוהים מהקרחה. אז אמרתי לעצמי, אני חייב לטפל בזה. עכשיו, אי אפשר לנסוע עכשיו לטורקיה יותר לעשות השתלות, נכון? פחד אלוהים, אחרי הזוג הזה. אי אפשר לנסוע לטורקיה יותר. הכי טוב שאתה יכול לעשות היום זה לנסוע לדלת על קרמל ולהשתיל שערות כדאיף. אין מה לעשות, אי אפשר לעשות השתלה. אז אמרתי, אין, אני חייב לפתור את הבעיה הזאת. אני הולך לקחת כדורים. אני לוקח פרופסיה. מכירים פרופסיה? פרופסיה זה כדור נגד הקרחה. אוקיי? זה עשוי מילדים פרסים תכונים. היו צריכים לזה פרסי פסיה בתכלס. פשוט כי יש להם מלא שיער לפרסים האלה, נכון? מלא שיער. פרסים יש להם כל כך הרבה שיער שיש להם פצצת אטום בלי נשורת. חבר'ה, זו הבדיחה הכי טובה שתשמעו פה הערב, אין לכם מושג בקומדיה. חלק הבינו את הבדיחה באמצע הלילה שמתעוררים, הבנתי!
נשורת שיער, נשורת של פצצת אטום. רגע, אני ישן. קיצור, לוקח פרופסיה. עכשיו, מה הבעיה עם הפרופסיה? הפרופסיה זה כדור שנוצר, לא בכלל לא נוצר לשיער, הוא נוצר לטיפול בהרמונית. ואז פתאום גילו שהוא מגדל שיער. אז אמרו, ניתן את זה גם לאנשים שיסתדר להם השיער. ובאתי לרופא, אמרתי לה, תביא את זה, אמר לי, תדע לך שזה סיפרה לי את כל הדבר הזה, אז זה עושה תופעות לבה. אמרתי לה, מה התופעות לבה? אמרתי, אם אתה לוקח את זה, יש סיכוי של 30% שבסקס לא יעמוד לך. אמרתי לה, וואו, סיכוי של 30%? באמת לי כן, אמרתי, אבסר, ואם אני אקרח, יש 100% סיכוי שאני לא אעשה סקס? אמרתי, תיזהר, גם זה יכול לגרום לסרטן. אמרתי לה, מעולה, יהיה לי תירוץ. חבר'ה, אתם קהל מתוק, תודה רבה שבאתם והקשבתם! We'll be right back.